Dica.
שלום לכולם, ערב טוב לכולם, ערב טוב לכל חברי המועצה. רגע, רגע. ערב טוב לכולם. אני מבקש מכל הצלמים לזוז הצידה בבקשה. רבותי הצלמים, אני מצטער, כשאני אומר להפסיק, אז להפסיק בבקשה. אנחנו היום עושים, שלום לכולם, אנחנו היום עושים שתי מועצות. מועצה הראשונה שאני פותח אותה עכשיו, היא מועצה שלא מן המניין, והיא נועדה אך ורק לתכלית אחת, והיא בחירת יושב ראש המועצה. והסעיף לבחירה הוא מחליטים, בהתאם לסעיף 130 לפקודת העיריות, לבחור את מר ליאור שפירא להיות יושב ראש מועצת העירייה. לרשום בבקשה נוכחות בישיבה, נוכחות בהצבעה, ולרשום האם אתם בעד או נגד. אדון ליאור שפירא נבחר ברוב שאני לא רואה אותו כאן, הנה הצביעו בעד 28, הצביעו נגד 2, להוסיף אותך ל-29, 29 בעד, 2 הצביעו נגד, ליאור שפירא נבחר להיות יושב ראש המועצה. ברגע זה אני מפנה את מקומי ליושב ראש המועצה החדש, ונותן לו שיתחיל לעבוד ואני אנוח. מר לדיאנסקי מקפיד על הפרוטוקול. יש לי הרגשה שהוא קיבל עיצה מהצד לצעוק את זה. לא, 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 מהצד. אז אנחנו נועלים את הישיבה ומתחילים את הישיבה. תודה רבה לראש העיר, תודה רבה חברים. מקווה שגם בעתיד יהיה לנו כאלה כמעט פה אחד. אני פותח את הישיבה, אני מבקש נוכחות בישיבה, התחלנו את הישיבה מן המניין. נוכחות בישיבה חברים. לאבי, מיטל. תקלה טכנית. טוב, אני מזמין את ראש העירייה להשיב על השאילתות. אין בעיה. שאילתה מספר 1 של חברת המועצה הגברת שלי דביר. תשובת ראש העירייה: בשנים האחרונות אנחנו עושים מאמץ מיוחד לבניית מבני חינוך שיתנו מענה לגידול המבורך במספר המשפחות הצעירות בעיר. במסגרת הזו נדרשת בניית אשכול גנים חדש של 7 כיתות גן במקום 2 הכיתות הישנות ברחוב נהרדיה.
כדי לתת מענה לילדי האזור בשנים הבאות. בניית האשכול אמורה להסתיים וצריכה להסתיים לקראת שנת הלימודים שתחל בספטמבר 2020. ועד אז, במהלך השנה הקרובה, אנחנו נאלצים להציב מבנים יבילים בשטח קטן בגינת סוטין לצורך קיום כיתות הגן. הצבת המבנים היבילים ומיקומם בגינת סוטין נשקל לאחר בחינת חלופות שונות, לרבות במבנים אחרים, ונמצא כחלופה המתאימה יותר לאור הייעוצים הקיימים. המיקום תואם לאחר חוות דעת של האגרונום העירוני שלקחה בחשבון את מזעור הפגיעה בגינה ובעצים. מדובר באזור דליל בעצים שמהווה כ-15% בלבד משטח כלל הגינה, וכמו כן לפני העבודה בפועל תיבחן באופן פרטני כל פגיעה בעץ ועץ, בהתאם לנהלים המחייבים. כן. שאילתה מספר... לא, יש לי שאילתה בעל פה, מותר לי שאילתה... מי מדבר? מותר לי שאילתה... שאלה את דביר, אני רק לא זוכר, לא רואה מאיפה. שלום. שלום, זה כאן. Welcome. תודה רבה. רציתי לשאול, ספציפית יש שני בתי ספר צומחים. יש את בית ספר מזיר שנמצא בשכונה, שיש בו כרגע רק שתי שכבות, ובעצם כל יתר הארבע שכבות המבנה עומד ריק. אותו דבר בית ספר המכיל ביקורי העתים. האם תוכל בבקשה לשקול מחדש את הקמתו של בית ספר מוזיר? אני אבדוק את העניין במידה וניתן לפתור את הבעיה עם בית ספר מוזיר שהוא עומד ריק ברובו. נבדוק, אני לא חושב שזה קביל, אני חושב שבדקו את זה, אבל אני מוכן לבדוק, את הערת, אני אבדוק. מוזיר והמכיל. אנחנו לא, יש בכל זאת דבר שנקרא ההורים וילדים ואיפה הם נוסעים וכמה. ההורים מבקשים את זה. אוקיי, יבדק. אני לא בטוח שזה ההורים. צריך תמיד לזכור. הם נמצאים פה בחוץ, הם יכולים לא, לא, זה לא תמיד ההורים, זה קבוצת הורים. קבוצת הורים, מקבלת את התיקון, עדיין עם הבדיקות, תודה. אנחנו נבדוק. תודה. בשמחה אני אבדוק. יש גם שאילתה מספר 2. אני יודע. וגם יש את הבית שהוועד יושב בו. בית עובדי העירייה. אני אמרתי שאנחנו נבדוק. קומפידיטה. אנחנו לא נגד, אנחנו בעד לעשות טוב. אני עובד עם אנשים, אנחנו תמיד נמצאים במצב שאני נמצא במצב שכולם צודקים. שאלה אם היא צודק יותר. השאלה השנייה היא שאלה מספר 2, שאילתה מספר 2 של חברת המועצה הגברת שלי דביר, מיתר סיפי ראשון, תשובת ראויה. כחלק מהמדיניות... אני לא שומעת, אם אפשר. את לא שומעת אותי? כן, תראה מה זה. אני לא מאמין. אולי מישהו מפריע לך. בדרך כלל אומרים לי, תפסיק לצעוק. כחלק מהמדיניות העירונית לעידוד רכיבה על אופניים כחלופה לרכב פרטי, פועלת העירייה בהתאם לתוכנית אב רב שנתית לשבילי אופניים ומשקיעה רבות ולאורך שנים, על מנת לייצר רשת שבילי אופניים ואזורי מיתון תנועה שיאפשרו תנועה רציפה של האופניים בכל רחבי העיר. התוכנית וסדרי עדיפויות לביצוע נקבעים לפי מספר גורמים הכוללים בין היתר העדפה לרחובות ראשיים המתחברים לרשת השבילים, רחובות שמתחדשים, וכן מתבצעות בדיקות מקצועיות, סקרים ומשאלי תושבים. לעניין שביל האופניים המדובר ברחוב ארלוזורוב, וכפי שכבר פורסם, העבודות להקמת השביל החלו לפני שנמסרו לוחות הזמנים לביצוע הקו הסגול של הרכבת הקלה. כשנמסר לוח הזמנים התברר כי נפלה טעות, אולי בשיקול דעת, ואז הקפינו את המשך הביצוע. מכל מקום מדובר בשביל חיוני המוביל מתחנת הרכבת בסוף תחבורה מרכזי, ולכן השביל יוקם כחלק מפזרוח הרחוב לאחר השלמת הקו הסגול. אציין בהקשר זה כי דווקא העובדה שהשביל בוצע כבר הביא לסיכום עם נטע שהשביל יחודש על חשבונה, כך שממילא לא מדובר בהפסד לקופת העירייה. בנוסף, לאור חשיבותו של שביל זה סוכם מול נטע על הכשרת שביל זמני גם במהלך העבודות ברחוב ארלוזורוב. תודה. שאילתת המשך שלי, זה האם מתכוונים לבצע גם סקר בקרת איכות, כלומר לראות את השבילים שכבר קיימים בעיר ולעשות עליהם בקרת איכות, האם הם משרתים כמו מתקיים שצריך? מתקיים סקר קבוע לא לגבי... לא סקר משתמשים, סקר בקרת איכות. אמרתי, yes. מתקיים סקר בקרת איכות והתאמה לגבי כל השבילים. אני אתן דוגמה. השביל הזה באיבן וירול, שכולם באים ואומרים, בתל אביב השבילים הם על המדרכות. השביל הזה בוצע ונבנה כאשר היה מעט מאוד אנשים שנסעו סך הכל באופניים. היה בתקופה שבה היה לנו חסרון כיס גדול מאוד,
ולכן ניצלנו את חידוש הזה ועשינו אותו כפי שעשינו. זה היה לפני שהיו אופניים חשמליות, לפני שהיו הכמות, ובתחילת הדרך הוא תפקד יפה מאוד. כמות האופניים יצרה מצב שבו אנחנו צריכים למצוא עכשיו פתרון איך לפתור ולעשות בעתיד. מה אנחנו שוקלים? עכשיו יש לנו בעיה, האם לחכות לעבודות על הקו הירוק ואז בהתאם לעשות את השינוי, או לנסות ולמצוא אולי לפני כן איזה שהם פתרונות כאלה אחרים. אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו החלוצים במדינת ישראל. אנחנו עושים כאשר אין לנו דוגמאות ממי ללמוד. אנחנו מגיעים כאשר משרד התחבורה אין לו את התקנים, את ההוראות, את התמרור, ויעידו כל מי שעוסק בזה, עד כמה אנחנו נמצאים במצב של להיות החלוצים במיות במדינת ישראל והבטא סייט. וכתוצאה מזה אנחנו גם כל הזמן בודקים את עצמנו, וכל הזמן משתפרים. האם, תודה, השאלה שלי הייתה ספציפית, האם תוכנית העבודה היא על סמך סקר שימושים? זו הייתה השאלה הנקודתית. כל הזמן תוכנית העבודה היא על סמך סקר שימושים ועדיפויות. אלא מהי? גם פה, קודם כל אני עונה ארוך מדי, להבא לא יענה כך על שאילתות. רגע, לא, זה לא המקום. זה לא המקום, כי את כל האינפורמציה הזאת את יכולה לקבל, אילו היית קובעת איתי פגישה או כותבת לי מייל והיית מקבלת בכתב את כל התשובות. ולכן שאילתה נועדה לדברים אחרים לגמרי, וזה החוק, ואיך שואלים שאילתה ואיך עונים. לגבי העניין, מה היה הנושא? תוכנית העבודה של שנת 2019, האם התבססה על סקר שימושים ועל צרכים של איפה נמצאים באמת הרוכבים והחיכוכים? אני אומר, בעיקרון הדבר ככה נעשה. אלא מה? לפעמים אנחנו נכנסים לעבודה הנדסית על רחוב מסוים, שנכנסים להחליף את כל הביוב, וכתוצאה מזה חופרים את כל הרחוב. כתוצאה מזה אנחנו מטפלים גם במים, גם בחשמל, וגם בשביל האופניים, למרות שאולי הוא לא נמצא במסגרת העבודות במקום בעדיפות הכי גבוהה. ככה זה קורה בהרבה מאוד עבודות שבהם יש שיקול. 10 שנים... אבל יש לך משק סגור של תקציב, אם יש לך רק 30 מיליון שקלים, אתה כן צריך להפעיל שיקול. אני אמרתי שאני לא מקיים דיון עכשיו. אני אשמח לקיים את הדיון הזה במקום אחר. תודה רבה. תודה. אנחנו עוברים להצעות לסדר היום. אני מבין שההצעה של אסף זמיר נמשכה. שלי דביר, בבקשה. הקמת תשתיות בגבעת עמל. ערב טוב לכולם כולן. בפתח הדברים אני שמחה לעמוד פה שוב אחרי שנעדרתי 2.5 שנים, וכיף לי לראות אתכם עוד פעם. העובדה שאני בכלל צריכה לעלות במועצת העיר את הרון יותר גבוה ממני. העובדה שאני צריכה בעצם להעלות את ההצעה לסדר הבא, העובדה שאני בכלל צריכה להעלות את ההצעה לסדר הבא היא מעציבה בעיניי, אבל אני מקווה שעדיין הדברים לא ייפלו פה על אוזניים מרעילות, במיוחד שאנחנו בישיבת מועצה הראשונה. בשכונת גבעת עמל מתגוררים כיום כ-50 משפחות גרעניות שכוללות כ-35 ילדים מתחת לגיל 18 וכ-65 אנשים מבוגרים מעל גיל 65. למי מחברי וחברות המועצה שטרם ביקרו בשכונה, אני ממליצה בחום ללכת לראות בעיניים את מצב הדברים ואת המציאות עליה אני אדבר כאן היום. בשביל להיות שליחי ציבור אמיתיים, זה קריטי שכל אחד מאיתנו יכירו מציאות מגוונת בעיר ולא יסתפקו רק במה שיחסי הציבור מאכילים אותנו. בשכונת גבעת עמל אין כיום מדרכות בכלל. אין עמודי תאורה, אין שילוט. אני לא מדברת על עצים או על מותרות אחרים, עירוניות אחרות. אז מה כן יש שם? יש אבק, יש מסעיות, יש כלים כבדים ומערבלי בטון שחולקים את דרכי האפר עם התושבים שהם הולכי רגל. זה כאוס שלם שיוצר מציאות של היעדר בטיחות אלמנטרית. למרבה הצער, במרץ 18 נפגעה הולכת רגל שהלכה על שביל אפר בשכונה כתוצאה מפגיעה במערבל בטון ופונתה באמבולנס. זאת הייתה פגיעה ידועה מראש. תושבי השכונה התריעו על הסכנה הזאת כבר שנים. אבל כאשר אנחנו לא נותנים פתרונות ואנחנו מייצרים מצב שבו תושבים, ילדים וקשישים חולקים את אותם דרכי אפר עם כלי עבודה כבדים, זו סכנה צפויה וודאית. כאשר לא מעמידים תאורה בשכונה, כבר למעלה שימו לב מ-60 שנים, בשעה שבחוץ מחשיך בחורף כבר בשעה 5, ובהיעדר מדרכות, מייצרים סכנות צפויות יומיומיות כל הזמן.
כאשר הגשתי בקדנציה הקודמת לפני כשלוש שנים הצעה לסדר בניסיון לעצור את הפינויים בשכונה, הייתי צריכה להסביר כאן בעל פה את העוול ההיסטורי שנעשה לתושבי השכונה. התושבי גבעת עמל נשלחו על ידי מוסדות המדינה במלחמת השחרור להתיישב במקום ולהגן על תל אביב. שנים של חיים בתנאים עלובים עברו עליהם בתקווה שהמדינה תקיים את ההתחייבות הראשונית שלה לספק לתושבים דיור חלופי. ב-1961 מכרה המדינה את הקרקע ליזם פרטי ב-19% מערכה ללא ידיעת התושבים, בלי לאפשר להם לרכוש את הקרקעות עליה הם הקימו בתים. בהמשך הדרך, בגלל אי אכיפת הסכם המכירה, במסגרתו התחייב היזם דאז לבנות שיכון תוך 5 שנים ולתת לתושבים דיור אקוויוולנטי במקום, נוצרה שחיקה בלתי הפיכה בזכויות של התושבים ובסיכויים שלהם לקורת גג בטוחה. כבר שנים שאני שומעת בעירייה שהדברים מצויים בהליכים משפטיים, שהמצב המשפטי לא ברור. אבל הנה, פתרו לנו את העניין. רק השנה, 14.6.2018, ניתן פסק דין בבית משפט של מדינת ישראל, במסגרתו נקבעו הפגיעות הבאות. אני מצטטת: מדובר באוכלוסייה מיוחדת שהובאה למתחם זה על ידי מוסדות המדינה שבדרך, תוך מתן הבטחות מפורשות כאמור לעיל, ולא בפולשים שהגיעו לשכונה ביום בהיר אחד מהחלל החיצון. סוף ציטוט, פסקה 25 לפסק הדין. יש להכיר בהחזקת התושבים בשכונה כולם כבעלי רשות בלתי אדירה מפורשת שלא ניתנת לביטול באופן חד צדדי. פסקה 655 לפסק הדין. גם לנתבעים זכויות ואלה נרמסו במשך שנים תוך התעלמות לגמרי מתכונותיהם. פסקה 25 לפסק הדין. בפסק הדין, אם קוראים אותו, רואים שבית המשפט מותח ביקורת נוקבת על הזנחת השכונה על ידי הרשויות ובכללם על ידי עיריית תל אביב. כך גם מתח בית המשפט ביקורת קשה לאורך פסק הדין על התובעות, והוא קובע: אם כבר צריך להוקיע התנהלות פסולה, יש לעשות זאת כלפי התובעות, אשר בפיהם כל העת דיבור פייסני על פשרה, אך בפועל מקשיחות עמדות כל פעם שסיכוי של ממש להסדר נראה באופק. פסקה 25 לפסק הדין. עוד נקבע, טענת בכוח התובעות לפי הנתבעים צירבו ומסרבים לפנות את המקרקעין ולפתרון פשוט אינה נכונה. כל הקביעות המשפטיות האלה, אני אומרת לכם, עומדות בסתירה מוחלטת לעמדה השגויה שתושבי השכונה הם פולשים כביכול, שהם חסרי זכויות משפטיות. זה טענות על בסיסם אנחנו מנסים לתרץ עם מילוי חובות מוניציפליות בסיסיות ביותר, כגון סלילת כבישים והצבת עמודי תאורה. אבל עכשיו, השנה, אחרי שבית משפט קבע שהם בעלי מעמד משפטי של בעלי רשות בלתי אדירה שלא ניתנת לביטול, וללא משפטנים פה אני אסביר שזה סטטוס משפטי לפיו יש להם זכות חוקית לשבת במקום, נגמרו התירוצים. אגב, לגישתי, בכל הנוגע לתשתיות והענקת שירותים עירוניים, בכלל לא משנה המצב המשפטי של אנשים כל עוד הם חיים פה בעיר. אני עושה הקבלה על מגישת העירייה המוצדקת למבקשי המקלט ומאגרי עבודה שמרוכזים בדרום העיר, שלגביהם אמר ראש העירייה לא פעם ובצדק: כל עוד הם פה אצלנו בעיר, אנחנו מחויבים לטפל בהם ולהעניק להם שירותים מוניציפליים. אני מסכימה לגישה הזאת, ואני מבקשת לגזור גזרה שווה לתושבי גבעת עמל. הם פה בעיר כבר עשרות רבות של שנים. אנחנו מחויבים להעניק להם שירותים מוניציפליים. מדרכות, תאורה, שילוט, זה המינימום שבמינימום, וחובה לעשות זאת לא מחר, אתמול. עירייה שיודעת להתגאות שהיא המובילה במדד החדשנות ומייחצנת את עצמה כאחת הערים החכמות בעולם, לא יכול להיות שהיא לא יודעת לסלול מדרכות, כבישים ולהציב עמודי תאורה. ואם זה כך, היא צריכה לעשות בדק בית. ואם חס וחלילה הדבר נובע מתפיסה של להקשות את החיים על התושבים בשביל שיתייאשו ויעזבו, אז בדק הבית שלנו צריך להיות כפול ומכופל. מדובר בארבעה צירים בשכונה. ציר פעמוני שמחבר בין גבעת עמל לבבלי, דרך אפר שמשותפת להולכי רגל ומסעיות וכלים כבדים שנוסעים למגדל בראשית שבונה היזם קוזאינוב. ציר אברמוביץ', כביש צר ללא מדרכה, צמוד לכניסות בתים, אין בו הפרדה של מכוניות והולכי רגל, ומחבר את הילדים שהולכים לגבעת עמל לגינת אברמוביץ' בבבלי. נתיב בתי הכנסת שגם הוא דרך אפר, וכניסה מההלכה לגבעת עמל. כל ארבעת הצירים שדיברתי, ומדובר בסך הכל בארבעה צירים, הם ללא עמודי תאורה, הם נמצאים כרגע בעלטה מוחלטת וללא הפרדה בין הולכי רגל ובין רכבים.
למי שחולפת בראש מחשבה בסגנון, למה להתקין שם עמודי תאורה? אם עוד כמה שנים השכונה תתוכנן מחדש וממילא הכל שם זמני עכשיו. אז אני רק אפנה לשאילתה שהגשתי היום לגבי שביל האופניים ברחוב ארלוזרוב. הוא נסלל רק לפני מספר חודשים בהשקעה עירונית של כמיליון שקלים ונהרס בגלל הרקל. כאשר מדובר בחיי אדם והיעדר בטיחות בשכונה, היעדר בטיחות בשכונה והעובדה שכבר קרתה שם תאונה קשה, זה חיי אדם. התשובה היא שצריך להשקיע בתשתיות, גם אם ההשקעה בתשתיות היא באופן זמני, גם אם זה רק למספר שנים עד לפתרון כולל. בגלל שאני לא כל כך חדשה כאן במועצה, בכל זאת אני תושבת חוזרת, אני מכירה את הנוהל שראש העירייה עולה ועונה לי, האם בדקת לפני שהגשת את ההצעה לסדר, האם פנית, האם ניסית להגיע לפתרון, אז הנה התשובות. כל הדברים שצוינו כאן הערב על ידי הועלו על הכתב לא בפנייה אחת אלא ללא פחות מחמש פניות רשמיות בכתב בתאריכים שונים לגורמים שונים בעירייה, כמו ביניהם ראש העירייה, ממונה על הסדרי תנועה ובטיחות, ראש אגף תנועה, מנהלת בינוי ותשתיות ועוד ועוד גורמים. בתאריכים ה-13 בנובמבר 2017, 21 במרץ 2018, 20 ל-6 2017, ה-21 ל-7 2017, ה-25 בנובמבר 2017 וה-2 ל-1 2019. למעלה מזה, בחודש נובמבר 2017 התקיימה פגישה במקום עם מנהלת הסדרי התנועה והבטיחות של העירייה בשכונה עצמה, בעקבותיה הובטחו וסוכמו דברים כגון צלילת מדרכות, הצבת תאורה ושילוט. שנה וחודשיים עברו מאז אותה פגישה ודבר לא נעשה. למרבה האירוניה, הדבר היחידי שכן נעשה באותם כבישי עפר, כאשר השירותים המוניציפליים מראים את יכולתם, זה, בואו תנחשו יחד איתי, אכיפת דוחות חנייה. בשבילי עפר לא מסומנים, יש פקחים שאוכפים שם דוחות חנייה. היכן שיש רצון, פתאום יש יכולת. לסיכומם של דברים, אני חושבת שלכולנו יש הערב הזדמנות לא רק לשים סוף להזנחה עירונית ארוכת שנים של תשתיות, אלא להוטט שהקדנציה הקרובה של המועצה הזאת תהיה קדנציה שבה ייפתרו בעיות עירוניות שממתינות לצדק כבר שנים רבות. לכן אני מציעה להעביר את ההצעה הזאת לדיון בוועדת בינוי ותשתיות, תוך הקפדה על לוחות זמנים מהירים לביצוע, ויפה שעה אחת קודם, ואני מבקשת שתתמכו בי. תודה. תודה רבה. ראש העיר. תראי. מעלה הצעה לסדר ואומרת להעביר לוועדת בינוי ותשתית, ואני אגיד לך לצורך העניין, יאללה, בואו נעביר את זה לוועדת בינוי ותשתית. האם מזה שנביא את זה לוועדת בינוי ותשתית יקרה משהו? אתה עולה פה על הבעיה של המועצה באופן כללי. יכול להיות. לא, אם מעבירים לוועדה ולא קורה אחר כלום, אז זה בעיה. אתה יודע בדיוק איך זה עובד. אתה יודע על הרבה מאוד ועדות שעבר וקרו הרבה מאוד דברים. אתה לא יודע. אבל במקרה הזה זה לא. תראי, לטוב ולרע, ואני לא נכנס עכשיו לעניין מ-1961, אני חושב שהרבה מאוד מקומות גם יתאה תוך כדי אפילו קריאת פסקי הדין, יתאה את הציבור של חברי המועצה, שאינם בקיאים ומה נאמר. למשל, פסקי דין יש על כל מה שקורה בגבעת עמל. על הכל. יש גם פסק דין שקבע שקוזוינוב צריך לעשות שם את המדרכה ברוחב מטר עם כביש הכניסה לפרויקט שלו, ועל זה באמת הפעלנו הליך משפטי כדי לחוף עליו לבצע. את לפני כן מדברת על כביש ארלוזורוב, את ביקרת את העירייה על כך שהייתה כאן השקעה לזמן קצר וזמנית, לא ראוי להוציא כסף. רגע, זה סתם אני מהיר, זה סתם אני מהיר, כי זה פשוט לא דומה. כאן אנחנו עוסקים במקרה אחר, כאן אנחנו עוסקים במקרה אחר, שבאמת אנשים חיים בתנאים קשים מאוד. אבל כל האנשים נמצאים אחרי פסקי דין, ובית המשפט מעולם לא אמר שהם לא צריכים להתפנות, ובית המשפט כבר קבע כמה יקבל כל מי שצריך לקבל, וכל מי שחושב שהוא צריך לקבל יותר, פונה ומערר לבית המשפט, ועיריית תל אביב איננה יכולה להיכנס. יחד עם זה, יש גם בעיה פיזית
שבמקום שהוא אתר בנייה וכולם צריכים להתפנות על פי צו בית משפט, שלא נאמר כאן על ידך, עדיין מתקיים הליך של בנייה, מתקיים הליך של בנייה שבמסגרתו קשה לייצר תשתיות ברורות וטובות במקום, תסלחי לי, תראי, את מתיימרת לדעת, כי את אומרת גם בפטרונות לחברי המועצה, מן ראוי שאם אתם רוצים לעסוק במשהו, תדעו את כל הפרטים. תאמיני לי, הייתי יכול לעמוד כאן ולבייש אותך על מצוקות גדולות מאוד בעיר תל אביב יפו, שמעולם לא נחשפת אליהם, אין לך מושג שהן קיימות. אז לכן, זה לא משנה, אני רק אומר לך. ולכן, אני מבטיח לך, בלי קשר למה שאמרת לגבי הזה, אני אשלח את אנשיי, ובמקום שניתן לעשות תיקון של כביש, תיקון של שביל, לעשות משהו זמני, אולי להוסיף עמוד תאורה, נבצע. אבל אנחנו לא נהיה מי שיעבור אחרי פסקי דין חלוטים של בית המשפט העליון של מדינת ישראל, שקבע את העובדות הבאות. הוא קבע שכולם יפונו. הוא קבע שיש סכומים שיקבלו מי שמגיע לו. תסלחי לי גברתי. ולכן, אני מציע להוריד את ההצעה מעל סדר היום. את רוצה שאיזה ועדה תדון? אין לה סמכות לטפל. אבל ויחד עם זה, האמיני לי, אני יודע, מכיר ומבין את הקשיים. תקשיבי לי, אני לא אנהל איתך שיח כל פעם. את העלית הצעה לסדר, אני עונה, את לא מפריעה לי, כמו שלא הפרעתי לך. את לא מפריעה לי כי לא הפרעתי לך, ולכן אני מציע להוריד מעל סדר היום את ההצעה, כי אנחנו לא יכולים להתערב בהליכים של בית המשפט. תודה רבה. אנחנו עכשיו מצביעים להוריד את ההצעה מסדר היום. מי שבעד להוריד את ההצבעה מסדר, הוא אמר את זה, אנחנו לא מצביעים על זה. לא צריך להצביע על העניין הזה. אז אני מזכיר, הצעת, מי שבעד הצעת ראש העיר להוריד מסדר היום, להצביע בעד. השני נגד, זה להצעה שלך. אז זה הצבעה נגד. מי בעד להוריד את זה מסדר היום? בעד להוריד, זה הצעה נגד הצעה. נוכחות בישיבה. חוט בהצבעה. בעד זה להוריד את זה מסדר היום, הצעת ראש העיר. ומי שנגד, זה דבר מול השני. אבל זה מה שאמרו. אז ההצעה שאנחנו מצביעים בעד ההצעה שלך, מי בעד? בעד ההצעה שלך. לא, בעד זה בעד שיהיה לי. אבל מה זה מי אמר? יש הצעה לסדר. אבל אל תתווכח איתם, הם רוצים אז ככה קבעתי. מי בעד? לא, מה שקבעת לא נכון. ההצעה לסדר, מי שאם המוריטים על סדר היום צריך לכתוב נגד. אוקיי. רגע, אנחנו מאפסים. רגע, מה עכשיו? אז עוד פעם, למען שלא יהיה אי הבנות, בעד ההצעה של שלי מצביעים בעד, נגד ההצעה של שלי נגד. הם הבינו. עוד פעם, אני אגיד עוד פעם, מי שבעד ההצעה של שלי דביר מצביע בעד, מי שנגד כהמצאת ראש העיר מצביע נגד. אוקיי, איפה רועי אלקבץ? לא עובד. גם רואה
זהו. אז זה לא נגמר. כמה, איפה יש? 19 נגד 10. אנחנו 19 נגד 10, הצבעה לא עברה. ירד מסדר היום. מאיה נורי, בבקשה. ראש העירייה, יו"ר המועצה נבחר, בהצלחה. חברי המועצה ואורחים, שלום לכולם. אז כאמור אני באמת רוצה לדבר על התמודדות עם תופעת ה-Airbnb. אחת התופעות הבולטות והמדוברות בתחום הכלכלה העירונית היא תופעת הדירות המושכרות לתיירים. בכל העולם משגשגים אתרי אינטרנט המאפשרים לתיירים לישון בדירות מגורים של תושבים מקומיים. גם לתל אביב יפו הגיע הטרנד העולמי, והעיר שלנו היא היום בין הערים המובילות בעולם בתחום. לתופעה הזו יש היבטים חיוביים רבים. ראשית ומעל הכל, היא מאפשרת לתיירים ללון בזול. בנוסף, היא מספקת צורך של מטיילים רבים לחוות את העיר כמו המקומיים ועם המקומיים. למעשה, מטיילים רבים היום מעדיפים ללון בדירות מגורים, גם אם הן יקרות יותר מחדרי מלון. ואולם, לצד היתרונות הגלומים בתופעה, היא מציבה אתגרים לא פשוטים. היות ובמדינת ישראל אין רגולציה בנושא, הרי שמדובר בכלכלה שחורה, המתקיימת ללא פיקוח וללא מיסוי, כפועל יוצא של האטרקטיביות, האטרקטיביות בהשכרת דירות לתיירים גבוהה מאוד, ודירות מגורים רבות בעיר הפכו בשנים האחרונות למלון לכל דבר ועניין. מחקרים שנעשו בשנים האחרונות מצביעים על כך שאלפי דירות מגורים בעיר, בעיקר באזורי הביקוש כמו הצפון הישן ולב העיר, כלל אינן מוזכרות לישראלים אלא רק לתיירים. זוהי התפתחות דרמטית שדוחקת אלפי תושבים אל מחוץ לעיר ובמקביל משפיעה על עליית מחירי השכירות. גם עבור מי שמצליח להישאר בדירתו השכורה, התופעה הזו מציבה קשיים. תושבים רובים המתגוררים בבניינים שבהם תופעת ההשכרה לתיירים פורחת, מדווחים על ירידה באיכות החיים ובתחושת הקהילתיות. הם חשים כי הבניין שלהם הפך למלון והשכנים שאותם פעם הכירו הם כיום תיירים מזדמנים. כמי שמייצגת את הצעירים במועצה, אני מאמינה שהעירייה אינה יכולה להמשיך ולתת לתופעה הזו לפרוח ללא כל התערבות מצידנו. ועל אף שמדובר בנושא לאומי, הרי שהשפעתו על תל אביב יפו גדולה, ומתפקידנו לנסות ולהתמודד עם האתגרים שהיא מציבה. אני מבקשת להציע כי העירייה תפעל ליצירת קטגוריה חדשה בארנונה, ולגבות מחיר גבוה במיוחד ממי שהפך את דירת המגורים שלו לחדר אירוח קבוע. אין הכוונה למזכירים מזדמנים שבעת חופשה או חג מזכירים את הדירה בהדרם, אלא במי שמקיים עסק של ממש ובכך פוגע במלאי הדירות בעיר ובסוחרים הישראלים. אני מאמינה כי אם נגבה ארנונה גבוהה מדירות שהפכו בפועל לעסקי לנה, הרי שהכדאיות הכלכלית של ההשכרה תפחת באופן משמעותי, ובסופו של דבר אלפי דירות יחזרו לשוק השכירות הרגיל. אני רוצה להגיד תודה לאיתן שוורץ, מנכ"ל עיר עולם ותיירות, על כל העזרה וקידום הנושא, ואני מבקשת להעביר את הדיון לוועדת הנהלה לקראת הדיון בצו הארנונה. תודה רבה מאיה. בואי, בואי. תודה. ראש העיר? כן. כן. ציפי, בבקשה. ציפי רוצה קודם להגיד. אז אני רוצה להגיד כמה דברים בנושא של שמאיה העלתה. קודם כל אני שמחה שהנושא של Airbnb עולה פה לסדר היום. אני חושבת שזה נושא חשוב. היא מגיבה. אני רוצה להרחיב רגע. רגע, אני רוצה להרחיב על מה שמאיה אומרת פה, כי אני רוצה לתת עוד נושאים פה. אני בעד להעלות את זה להנהלה, אבל אני חושבת שיש כמה נקודות שאני חושבת שראוי שנתייחס אליהם כמועצה, ואני חושבת שזו הזדמנות בשבילנו. אין לי הצעה נגדית. אין לי הצעה נגדית. ליאור, אני יכולה לדבר? יש יושב ראש למועצה, אני יכולה לדבר? ליאור, אני יכולה לדבר? מה זאת אומרת? נתן, אני יכולה לדבר? מה נתן? מה את רוצה?
נתן יש לו יור מברר, אתם רואים שיש פה יור מועצה חדש שמברר את החוקים. אני שואלת בינתיים, מחצתו של נתן לעניין. אז אני אומר, במסגרת העשר דקות שהיה למאיה, אז נשאר לזמן, אז אני יכולה להוסיף על החשיבות של הנושא הזה. שלוש דקות שאת יכולה לנצל. יופי, תודה. תודה. אז זה במסגרת, אני חושבת שהנושא במסגרת הזה, במסגרת 10 דקות, אני אחזיר, שמאיה לא ניצלה. אני חושבת שהנושא הזה הוא חשוב, אני חושבת גם שמנכ"ל העירייה, הייתי בישיבת תקציב, שהוא עשה את עיקרי התקציב של 2019, הוא התייחס לזה, הוא סירב להתייחס לנושא של Airbnb, ולכן שמחתי שדווקא את מעלה את זה פה. אני חושבת שיש פה כמה אספקטים שצריך לשקול. קודם כל, יש היום בעיר תל אביב 8,500 דירות של Airbnb. התופעה הזאת הגיעו אליי בחודשים האחרונים גם הרבה מאוד תושבים, וגם התאחדות המלונאות ומלונאים, וכל מי שעוסק בעניין מכל מיני זוויות. אני חושבת שיש פה גם תופעה שנכפתה על התושבים, גם על המלונאים לצורך העניין, ויש פה למעשה שני נושאים שאני, חשוב לי שכן נכוון את ישיבת הנהלה כדי שהישיבה הזאת תהיה פרודוקטיבית, כאילו של ועדת הנהלה לצורך העניין בדיון ב-Airbnb, כי בפני למעשה עומדת פה עתירה מנהלית שהגישו קבוצה גדולה מאוד של תושבים כנגד תופעת ה-Airbnb, שלמעשה שני נושאים שהם מתייחסים אליהם. אחד זה הנושא של שימוש חורג, שבעצם אנחנו מדברים על דירות, לא על דירות שאנחנו כמשפחה מזכירים לשבוע, שבועיים או לתקופה של פחות מ-90 יום. אני חושבת שמדובר על דירות שהפכו בעצם להיות עסקים. עסקים, או התאחדות המלונות למשל הציבה בפניי רשימה של 100 נכסים, 100 בניינים שלמים שמשמשים בתל אביב כמו שהם לטובת השכרות של Airbnb. זאת אומרת, יש פה גם את הנושא של שימוש חורג של עסקים, ויש פה גם את הנושא של רישוי עסק, ואני חושבת שזה אוזלת יד עירונית שלנו שאנחנו לא מתייחסים בכלל, ועד היום לא העלינו לדיון את כל הנושא הזה. לכן אנחנו, אני מצטרפת בעצם להצעה של מאיה, ואני חושבת שכל למה זה לא בסדר? אני מצטרפת להצעה של מאיה, ואני מחזקת את דבריה. הוא לא דיבר על זה. יפה, ואני חושבת, טוב, היום נתן לי את האישור לנצל את הבמה לצורך העניין, ואני חושבת ש, תודה רבה. ואני חושבת שכל דבר שהוא מעבר ל-90 יום צריך לדון, לדון במסגרת של רישוי עסקים ושימוש חורג. נכון? אבל היות ואני לא בעגלה, זו ההזדמנות שלי כרגע לעשות את זה. ציפי, תודה רבה. חברים, אנחנו רוצים, חברים, אנחנו בהצבעה. להעביר את זה, אולי יש מישהו מתנגד, אנחנו לא יודעים, זה פה אחד. הנה, כבר לא פה אחד. עוברים להצביע. כאן אי אפשר לדעת במועצה הזאת אם זה פה אחד. פה אחד. כן. מאיה, תודה רבה. רגע, מאיה צריכה לצלם, אפשר לעבור הלאה? כן. שולה, בבקשה. אפשר להחזיר לי את הזמן 10 דקות? כן. שולה, 10 דקות, כן? 11-12 במועצה הבאה, בזאת יש לך 10. אדוני ראש העיר, מרון חולדאי, חברות וחברי מועצת העיר תל אביב יפו. אני מבקשת להעלות לסדר היום של המועצה את סוגיית דחיקתן של אוכלוסיות ותיקות ואוכלוסיות מוחלשות מהעיר. בפתח דבריי אני רוצה להזכיר את מה שהתחולל היום ובמהלך השבוע האחרון. היום היה פינוי אכזרי בשכונת הארגזים, בו פונה איש מביתו, בו הוא גר 40 שנה, איש עני שביתו נהרס אל מול עיניו. במהלך השבוע האחרון ובימים קשים של חורף, פונו 4 תושבים מאבו כביר. בנוסף לכך אני רוצה להצטרף לדבריה של חברת המועצה שלי דביר, לכך שאנחנו רואות בשטח פרקטיקות של הזנחה ומניעת תשתיות וחשיפה למפגעים בטיחותיים בגבעת עמל, מה שגורם להתשה של התושבים ועוד היד נטויה.
המהלך של גירוש הקהילות המוחלשות מדרום תל אביב מתחולל כשבצד אחד של הרצף נמצאים הפינויים האכזרים, ובצד השני הג'נטריפיקציה תחת הכותרת היפה התחדשות עירונית. ידוע לכולנו, ובמיוחד גם לי, כשאני מגיעה לכאן משכונת נווה שאנן בדרום תל אביב, שיש פערים עצומים, ושבין דרום תל אביב וצפון תל אביב קיימים פערים עצומים לרעת הדרום בכל מדד חברתי, כלכלי וסביבתי, ובכלל זה בהכנסה הממוצעת לנפש, בערכי נדלן, בזמינותם של מבני ציבור, שירותים ומתקנים ציבוריים. הדבר בא לידי ביטוי במחסור קריטי בשטחי ציבור ומוסדות ציבור, וכן בריכוז של מטרדים מזהמים כמו התחנה המרכזית החדשה, ריכוז וציפוף של עשרות אלפי תושבות ותושבים, ריכוז של פעילות עבריינית של סחר בסמים ושל תעשיית הזנות. מה אני אגיד לכם, כמו מפלס הכינרת, הדרום כבר ירד מזמן מתחת לקו האדום של חיים עירוניים סבירים. בשנים האחרונות חובות שכונות דרום תל אביב שינוי משמעותי בהרכב הקהילות המתגוררות בהן. בעבר, האוכלוסיות שהתגוררו בשכונות אלו היו בעיקר קהילות יהודיות מסורתיות, לרוב עם מדינות ערב והאסלאם, שחבריהן זורו עם מעמד הצווארון הכחול. בהמשך, הצטרפו לקהילות אלו גם אוכלוסיות מאגרים גדולות ואוכלוסיות ישראליות ממעמד סוציו-אקונומי גבוה יותר, חלקם מזוהים עם תרבות חילונית. שכונות דרום תל אביב מציעות זה כבר מתחת לחצי פיתוח משמעותיים. במקביל עם התפתחות בועות המחירים בנדל"ן בישראל, משקיעים רבים ראו ורואים בחצר האחורית של העיר, קרי שכונות דרום תל אביב המוחלשות, מכרה זהב של עסקאות נדל"ן גרנדיוזיות. יכולותיהם הכלכליות של המשקיעים, היעדר הסדרת הקרקעות ופערי הכוחות בין בעלי ההון לבין תושבות השכונות המוחלשות הפכו את האזור לנחשק במיוחד. לדוגמה, שכונת נווה שאנן הפכה להיות זה מכבר אתר בנייה ענק, פלורנטין וילג', נווה צדק החדשה, מגדלי פאר לעשירים, והיד עוד נטויה. מצד אחד אנחנו שומעות על תוכניות פיתוח התחדשות עירונית, חלק מהתוכניות אנחנו מכירות, ותוכניות רבות אחרות אינן נגישות לציבור הרחב ונעשות ללא שיתוף התושבות והתושבים שחיים באותן שכונות. תהליכים אלה, אף שיש בהם השפעה חיובית מסוימת על המצב הפיזי של השכונות, לרוב אינם מכוונים לאוכלוסייה המקומית. מכיוון שאין פתרונות לשימור זכויותיהן שיסדירו את המשך מגוריהן של האוכלוסיות המוחלשות בדרום תל אביב, הרי שפיתוח השכונות מביא לתהליכי ג'נטריפיקציה מואצים שנכפים על תושבות ותושבים ותיקים שנדחקים מדרום תל אביב, חלקם בגיר מבוגר, בשל התייקרות סביבת המגורים ובפרט עלויות הדיור ושינוי דפוסי המסחר המקומי. מדד מחירי הדירות בנווה שאנן ושפירא מראה עלייה משמעותית במחירים בעשור האחרון, עלייה מהירה יותר מאשר במחוז תל אביב בכללותו ובארץ בכלל. עלייה זו משפיעה על יכולתם של ילידות וילידי השכונות לרכוש בהן דירות, היא משפיעה על יכולתם של שוכרות ושוכרים בשכונות להמשיך ולהתגרר בדירותיהם עקב העלייה במחירי השכירות. בהקשר זה חשוב להזכיר שרוב השמונה של העיר, הכולל את השכונות נווה שאנן ושפירא וכן את פלורנטין וקריית שלום, מאופיין באחוז שוכרים גבוה מאוד, כ-75%, הרבה יותר מהממוצע העירוני שהוא 55%. לצד העלייה המהירה במחירי הדיור, גם תהליכי התחדשות עירונית משפיעים על יכולתם של תושבות ותושבים להמשיך ולהתגרר בבתיהם. סוחרות וסוחרים חיים בחשש מתמיד מפני שיפוץ וחידוש המבנה שבו הם מתגוררים, כי הם לא יוכלו לשוב למבנה החדש שמחירי הדיור בו יעלו באופן משמעותי. בעלי ובעלות דירות מגלים שלצד השבחת הנכס גם מחירי הארנונה ותחזוקת המבנה עלו, וכך האוכלוסיות הוותיקות מתקשות להמשיך להתגורר בשכונות ונדחקות אל מחוץ לתל אביב יפו. לעירייה יש חלק בעליית מחירי הדיור בשכונות ובהצעת תהליכי הג'נטריפיקציה, למשל הבאת אוכלוסיות שנתפסות כחזקות
בלי לתת קודם מענה לצרכים של תושבות את תושבי השכונה הוותיקים, לא בדיור ולא בתרבות המקומית. אני ככה אגיד בקצרה כמה דוגמאות. למשל, מלגאות מגורים לסטודנטים שיבחרו לגור בשכונות אלה, במחשבה שאוכלוסייה צעירה תחזק את השכונות, ובפועל הכסף הציבורי הזה דרבן את בעלי הדירות להעלות את מחירי השכירות. או למשל, כניסתם של שחקנים מאורגנים לשכונה שהם מיישמים עליה מודל כלכלי שמתיימר ליצור חיי קהילה שיתופיים על ידי רכישת מבנים או שכירתם בשכירות ארוכת טווח והשכרתם לחברי מועדון הקהילה, כלומר הדיירים שלהם. כך למשל, מיזם ון, קודם כל מפוררים את הקהילה המקומית ואז משקיעים הון כדי לבנות קהילה חדשה על בסיס צרכני. גם בפרויקט העירוני גני שפירה למשל, שפועל בשכונת שפירה ומציע שכירות מפוקחת על קרקע עירונית למשך 5 שנים, למעשה המגורים במקום הותנו בהגרלה ובתנאי סף כגון גיל מקסימלי והכנסה מקסימלית של כ-14,000 שקל. כבר עם הקמתו ליוו את הפרויקט ביקורות על קריטריונים אלו. מצד אחד הם רחבים מדי ומעודדים שכירות של אוכלוסייה יחסית מבוססת, ומנגד הם צרים מדי ולא נותנים עדיפות לתושבות ותושבי השכונה הוותיקים. בימים אלה מתקרבת תקופת השכירות של המתגוררים בפרויקט לסופה, ודומני כי זו נקודת זמן ראויה לבחינת ההשפעות הפרויקט על מחירי הדיור בשכונה ועל השפעותיו הן ביחס לשכונה והן ביחס לדיירות ודיירי המתחם. הדברים האלה אינם סוד, כותבים עליהם בעיתונות הכלכלית, בפורומים, ברשת. רוב הגורמים מסכימים שגופים עסקיים פרטיים אלה משפיעים למישרין על שינוי פני הקהילה בשכונה, ויש כמובן עוד הרבה מאוד דוגמאות. תהליכי הדחיקה במסגרת התחדשות עירונית מוכרים ממקומות אחרים בארץ ובעולם. כניסתה של אוכלוסייה מחוזקת למרחב מוחלש מוכרת כתחילתו של תהליך שמביא לשינוי פני האזור ולדחיקה של תושביו המקוריים. תהליכי דחיקה הם תוצר של הזנחה של הרשויות, לעתים אף במודע ובמכוון. תהליכי דחיקה הם תוצאה של צעדים שבבסיסם האינטרס הכלכלי של משיכת אוכלוסייה מבוססת לעיר בשם טובת האזור, שאינה בהכרח טובת תושבה ותושבותיו משכבר. מחובתה של העירייה לקחת אחריות על תושבות ותושבי השכונות המוחלשים ועד צורכיהן החברתיים והתרבותיים בעת אישור כל תוכנית בנייה. בחזון העיר משנת 2017 מכירה העירייה בצורך לבצע מיפוי אוכלוסיות המתגוררות באזורים שעוברים התחדשות עירונית, ומכריזה על כוונתה לגבש קריטריונים לקביעת תוכניות התחדשות שידרשו לעבור בחינה חברתית, וכן לפתח ולהרחיב מסגרות להתארגנות תושבים ועצמתם. למרות ההצהרות הראויות, טרם ראינו התייחסות לצורכי הדיור של הקהילות הוותיקות והאוכלוסיות המוחלשות בתוכניות התחדשות עירונית. אין דירות מותאמות לצורכיהם, אין דיור ציבורי, אין דיור בהישג יד לאוכלוסיות אלה. איך מצפה העירייה בדיוק לאפשר לתושבות ולתושבים שהיא מבטיחה להביא אותם בחשבון להישאר בשכונות שלהן ובעיר שלהן? בהזדמנות זו אבקש לציין שעל פי נתוני משרד השיכון המעודכנים לסוף 2018, נמצאות בהמתנה לדירות 166 זכאיות של משרד השיכון תושבי העיר, 167 משפחות זכאיות משרד הקליטה, ו-623 זכאים קשישות וקשישים תושבי העיר. סך הכל נדרשות באופן מיידי 956 דירות בדיור הציבורי. עוד אוסיף ואומר שמשרד השיכון, כן, ממש עוד שתי דקות. לא, דקה. עוד אוסיף ואומר שמשרד השיכון העביר 1.5 מיליון שקלים חדשים לצור שיפוץ דירות מאוכלסות, וכן שהכנסות ממכירת מתחם הגדנה שלפי הצהרת העירייה לפני המכירה נועדו להשמשת ורכישת דירות לצורך הגדלת מלאי הדירות העירוני, אך ככל הנראה סכומים אלה לא הגיעו לאדם, בנוסף לכך, למרות שהמדינה אפשרה לעשות שימוש בקרקע חומה לצורך הקמת מקבצי דיור ציבורי או דיור לאוכלוסייה מבוגרת, לא נקטה עירייה צעדים למימוש אופציה זו. לפיכך, ברצוני להציע בהמשך לסדר יום של הישיבה הנוכחית, להצביע בעד הקמת ועדה לפתרון בעיית הדיור למעוטי אמצעים ודיור בהישג יד לאוכלוסיות אלה בדרום תל אביב, בהתאם לסעיף 150 וסעיף 249, סעיף קטן 5 ו-5א לפקודת העיריות, המאפשרת כלים תכנוניים ומשפטיים שמסייעים לרשות המקומית ליצור פתרונות דיור לאוכלוסיות מהמעמד הנמוך והבינוני, הן על שטחי ציבור והן על קרקעות פרטיות,
הוועדה תהיה מורכבת מארבע חברות וחברי מועצה, ראש אגף הנכסים, מהנדס העיר, אגף הרווחה ונציגות ונציגי הציבור של הדיור הציבורי. תודה רבה. העניין שולה שאי אפשר לעשות מה... אוקיי, סליחה, ראש העיר. תודה שולה, הנושא שהעלית הוא נושא מורכב, נושא מאוד מאוד מורכב, והוא גם הרבה מאוד נושאים ביחד, ולא כל אחד מהם הוא נושא בפני עצמו. עיריית תל אביב יפו במהלך 20 שנים האחרונות עוסקת בנושאים האלה כל יום ושעה שעה. כל דיון שמתקיים בוועדת בניין ערים עוסק בנושא. אם תקראי את חזון העיר ותקראי, תראי את הגיידליינס לטיפול בנושאים האלה. הרבה מאוד מההחלטות של עיריית תל אביב, כמו הפקדת קרן הונית על ידי יזם פרויקט למימון עלויות התחזוקה, כדי שהדיירים הוותיקים למשך 10 שנים לפחות נשארת עלות שלהם למגורים, כי על הארנונה ועל הוועד בית וכן הלאה, כדי למנוע מהם את הדבר הזה, זאת החלטה של מועצת העיר והיא מתבצעת. ביצוע תחזוקת שטחים פתוחים על ידי העירייה במימון היזם, שאיפה לבנייה מרקמית כדי לא לעלות... העירייה פועלת ליצירת מנגנונים בחקיקה להנחות הדרגיות בארנונה, קבלת סמכות עירונית להגבלת גובה הארנונה של דיירים ותיקים על ידי הפחתת השטחים החדשים או שינוי תעריף, זה ממתין לתקנות שיקבעו על ידי מספר שר הפנים אבל טרם יושם. כלומר, יש לי רשימה ארוכה ארוכה שהייתי יכול להסביר מדוע כל הנושא הזה הוא נושא שאנחנו עוסקים בו יום יום ושעה שעה. גם לא נכון להבין, לבוא ולהגיד, לא עשיתם. צריך גם להבין את חלוקת הסמכות בין מדינת ישראל ובין עירייה. אני יכול רק להגיד שרק היום עולה כאן לדיון פרויקט שנקרא מכבי יפו, שבמסגרתו יש הרבה מאוד דירות של דיור למשתכן, במחירים מאוד נמוכים של כל דירה, לתושבי, שמתוכן חלק מהדירות מיועד אך ורק לתושבי מה שנקרא המקום. יפו? יפו. יפו. יש גם יפו, אין רק שכונת שפירה. ברור. תודה. תודה, רק רציתי לדעת, כי דיברנו הרבה על שכונת שפירה ומעט על יפו. אז אני רציתי להכניס גם את יפו למשוואה. בסדר? זאת אומרת, הדברים האלה הם יום יום ושעה שעה כשוועדות שונות ועיריית תל אביב עומדת ועוסקת בנושא הזה כל הזמן. כל הזמן. ויחד עם זה, אני רק הערת אגב אגיד, נניח שעושים פרויקט של פינוי בינוי, ויש בן אדם שהייתה לו דירה באזור נווה שאנן, ומציעים לו סכום כסף שהוא אומר לעצמו, מרצונו החופשי, עכשיו משקיבלתי סכום כסף שהציעו לי דירה, אולי כדאי למכור את הדירה פה, להשאיר קרן לטובת הפנסיה שלי ולעבור לגור בראשון לציון, כי הדירה יותר זולה. האם משום כך לא נכון לספק לו את הדירה? הוא אדם שבחר בחירה חופשית, אבל הוא קיבל דירה חדשה תמורת הדירה הישנה שהוא גאה לו. לכן הדבר הזה הוא דבר מורכב. ועכשיו, מאחר והצעת להעביר את זה לוועדה, יש לנו ועדה שאנחנו הולכים להעביר אותו בראשותו של רועי אלקבץ, שלא... הנה הוא! ועדה להתחדשות עירונית, וכל הנושאים שתרצי להעלות בנושא הזה, הוועדה להתחדשות עירונית, ממילא, זה תפקידה לעסוק בנושאים מסוג זה. כן, אבל אני משוחה, אני רק רוצה להגיד כמה דברים. לא, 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 לא. אנחנו לא נוהגים... לא, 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 לא. תסלחי לי, יש נועלים לעירייה, את לא כאן מציעים. לכן יש הצעה לסדר, ואני מציע... להעביר את זה לוועדה להתחדשות עירונית בראשות לכשתוקם. יש הסכמה להעביר את זה מבחינתך? כי אוקיי, אז רגע, השולה, תקשיבי, האופציות של העתידי, את שומעת מה אני אומר? יש לך מספר אופציות מוגבל. את יכולה לא לכלול את הנושא על סדר היום, את יכולה לבחור להוסיף נושא לסדר היום ולקיים דיון באותו הישיבה, לכלול את הנושא בסדר היום של ישיבת המועצה האחרת, או להעביר את זה, להעביר את ההצעה לדיון בוועדה מהוועדות. זה אחת מהאופציות את צריכה לבחור. לא אופציה שאת בחרת. לא. אין אופציה להקים. למה אין אופציה? כי זה החוק. סעיף
אבל לא, שולה, אבל שולה, זה מה שאני אופר. שולה, את רוצה, את כאילו לא מבקשת כלום כרגע. אני אתן לך אחת מהאופציות לבחור. את רוצה, לא, אז אני אוריד את זה מסדר היום. המועצת העירייה מתנהלת על פי תקנון ישיבות המועצה שהוא חלק מהחוק, לא לפי הוראות פקודת העיריות הספורדיות. תקנון המועצה קובע במפורש, בהצעה לסדר יש ארבע הצעות חלופיות שאפשר להעלות, בדיוק מה שליאור הקריא מתוך תקנון ישיבות המועצה. אין עוד חלופה. אבל זה לא בהצעה לסדר. יכולה להיות הצעה לסדר להקים איזושהי ועדה, אבל זה לא הצעה לסדר שאלת. ההצעה לסדר שאלת היא בנושא מסוים, ואחת החלופות שהוצאו, הכי קרובה לחלופה שהצעת זה להעביר את זה לוועדה קיימת. להעביר את זה לוועדה קיימת. הכי קרובה למה שהצעת זה להעביר את זה לוועדה קיימת, כפי שראש העיר הציע. טוב, אני מצטער, אני לא הולך להיכנס לדיון. אז אין לנו על מה להצביע. טוב. טוב. אני מבצע להוריד את ההצעה מסדר היום. אין, כאילו, אין כאן שום הצעה שהתבקשה מבחינתנו. מי בעד? היא לא רוצה, אני לא רוצה להכריח אותה. מי בעד להוריד מסדר היום? ראש, אנחנו מורידים. לא, מי הייתה הצעה נקטית? מי הייתה הצעה נקטית? להעביר את הנושא לוועדה של רועי אלקבץ, כך שתוכם, ועדת יחצו... אוקיי, אז אנחנו כי אנחנו אז לה אין הצעה. אין לה הצעה. אין לך, אין לך... זה משהו שלפיים בחוק. לא, אין. אפשר לפתוח את המזגן כאן? יש כאן מי אחראי על המזגן? את רוצה להציע... לא, עזוב, בוא נוריד את זה. מחר, שולה. אני מוריד את זה. חודש הבא יהיה מועצה. אני, בוא, רון. אנחנו נקבל את ההצעה, אני אומר, ההצעה שלך היא לקיים דיון במועצה. לעומת ההצעה של ראש העיר, בסדר? להעביר את זה לוועדה. לקיים דיון בהצעה. נכון, לקיים דיון במועצה. אז אנחנו נעמיד את ההצעה שלך לקיים דיון במועצה מול ההצעה של ראש העיר, לקיים דיון בוועדה מוועדות המועצה, בסדר? זה הכל. למה צריך להם? אנחנו עכשיו מצביעים מי בעד, לא, עוזי, אני מצביע מי בעד להוריד את זה מסדר היום. אוקיי. חברים, מההצבעה היא מי בעד? לא, לא. אז מה זה ההצעה של רון? נגד? מי שמצביע נגד? בעד. אולי, עוזי, תגדיר את ה... תגדיר למה. חברים. מה שאנחנו... ראש העיר. מה שאנחנו מעמידים להצבעה, אני מסכם את הנקודה. מה שמעמידים להצעה, להצבעה, זה את ההצעה שלך לדון במועצה, מול ההצעה של ראש העיר, להעביר את זה לוועדה להתחדשות עירונית. זה האופציה היחידה שאפשר. לא, התשובה היא לא. לא. חברים, נוכחות בהצבעה. ההצעה של ראש העיר זה נגד. שאולה בעד, ראש העיר נגד.
נגד, נגד, לוועדה להתחדשות עירונית. שולה, תראי מה ראש העיר הצביע, תעשי אותו דבר. תסתכלי מה ראש העיר עשה, תעשי אותו דבר, שולה. מצליח. ההצעה לא התקבלה, 21 נגד, 9 בעד, תודה רבה. היא התקבלה ההצעה של ראש העיר. להעביר לוועדת התחדשות לשתוקם. דברי ראש העיר, בבקשה, ראש העיר. חברי מועצה הנכבדים, יושב ראש המועצה הנכבד. חברי מועצה הנכבדים. חברים, אומנם, שקט. אומנם הקואליציה עדיין לא רחבה. שקט. ואומנם זמן קצר עבר מאז שנבחרנו כולנו מחדש, אבל הרבה מאוד דברים קורים בעיר תל אביב יפו, כי החיים לא נפסקים. נפתח הרישום לבתי הספר וגני הילדים, הרשמה לגני הילדים ולכיתות א' בעיר נפתחה בשבוע שעבר. השנה צפויים לעלות לכיתה א' כ-6,650 ילדים, גידול של 650 ילדים יותר מאשר בשנה שעברה. כשתבינו, 650 ילדים לחלק ל-30 ילד בכיתה, זה 20 כיתות. 20 כיתות לחלק ל-3, שזה בבית ספר יסודי גדול, זה הכוונה היא שבעוד 6 שנים אנחנו נצטרך עוד 6 בתי ספר, 6-7 בתי ספר יסודיים. לגני הילדים, אלה ילמדו ב-72 בתי ספר יסודיים. לגני הילדים העירוניים צפויים להירשם כ-20,000 ילדים, וזה גידול של 3,300 ילדים, אשר ילמדו ב-657 כיתות, כולל חינוך מיוחד. 607 כיתות קיימות שלהן תצטרפנה בשנת הלימודים הקרובה, עוד 50 כיתות גן חדשות שנבנות בימים אלה. אני שמח כי בשבוע הראשון נרשמו כבר למעלה מ-50% מהילדים, וקרוב ל-95% מהם נרשמו באופן מקוון. הרישום לווה בפעילות הסברה, וראוי לציין כי לאחרונה חנכנו מרכז שירות חינוך חדש בקומת הכניסה, שיתאפשר להעבירו לכאן כתוצאה מהתייעלות מערכת השירות שפעם הייתה מתבצעת בשתי קומות, היות והעברנו את השירות והתייעלנו לשירות מקוון בהרבה מאוד תחומים. אם בעבר הגיעו כאן לסדר גודל של לפחות 2,000 איש ביום, היום מגיעים אולי 300 אנשים בפועל. כל יתר השירותים ניתנים באופן מקוון עד הבית. בקיצור, התייעלות רצינית. הליך מתן רישיונות להפעלת מרכולים בשבת בהתאם לחוק העזר העירוני. כזכור לכם, לאחרונה פרסמה העירייה לציבור בעלי המרכולים והקיוסקים בעיר הזמנה להגיש בקשות להיתרי שבת וחג בהתאם לחוק העזר העירוני. שימו לב, אותו אישרנו בשנת 2014. אבל הרבה מים זרמו בירקון ואפילו בירדן. הליך זה נועד ליישם את הוראות חוק העזר העירוני, שכזכור חוקק על ידינו על פי הנחיית בית המשפט העליון, על מנת לשמור על צביון השבת התל אביבית כעיר חופשית וסובלנית, המאפשרת לכל אחד ואחד לחיות על פי אמונתו. החוק הזה מאזן בין הצורך בקיום יום מנוחה שבועי לבין מתן שירותים שרבים מתושבי העיר מעוניינים בו, בהם ביום המנוחה. ועל פי החוק נתנו היתרים למרכולים וקיוסקים ששטח המכירה שלהם עד 500 מטר, לפי מכסות שנקבעו לכל אזור בעיר, סך הכל 164, כן ינתנו היתרים למסחר כללי בשלושת האזורים שנקבעו בעבר, שהם נמל יפו, יפו בכלל, התחנה ונמל תל אביב. היתרים ינתנו לשנתיים, ובמידה ומספר הבקשות יעלו על המכסה, תתקיים גם הגרלה
זה בהסכמת רוב המבקשים, ניתן יהיה לקיים תורנות. בהגרלה תינתן עדיפות לרחובות ראשיים ומרכזיים מסחריים, וכן הוסדר מנגנון למניעת מטרדים. יש יותר באזורים שבו, למשל באזורים שבהם אנשים שומרי שבת יותר, אז יש הרבה פחות או בכלל מרכולים. טוב, יש איזה עניין שמעסיק את כל העולם וכולם מדברים בו, זה אירוח האירוויזיון, הוא יקרה בחודש מאי. כרטיסים לאירוויזיון. צפויים לצפות בו 200 מיליון צופים. אנחנו רואים בזה הזדמנות בלתי רגילה כדי לחשוף את יופיה של מדינת ישראל ואת תל אביב יפה, את תל אביב יפו. אומנים הולכים להגיע כ-1,500 ותיירים כ-10,000, ואנחנו מעמידים לטובת האירוע את האולמות במרכז הירידים. בנוסף, העירייה תקיים מספר אירועים מרכזיים ברחבי העיר. יש טקס חילופי מפתחות תיירים והגרלת חצי הגמר במוזיאון תל אביב לאומנות ב-28 לינואר, וטקס פתיחה בכיכר התרבות ובהיכל התרבות וגולת הכותרת, כפר האירוויזיון בפארק צ'ארלס לור, שיהיה פתוח לקהל הרחב למשך שבוע ויכלול הופעות, ביטונים, דוכני מזון ושתייה, הקרנות של חצי הגמר והגמר. וכמו לקראת אירוח התחרות והביקוש העצום הצפוי למקומות לינה, פרסמה העירייה גם, כמו שמעתם על זה, אתר לקמפינג עם 2,000 מיטות ועוד ועוד. מה יהיה חלק של חבר המועצה פה? הוא שואל על כרטיסים, כרטיסים הוא שואל. תראו, כרטיסים לאירוויזיון זה כמו חנייה. למה אין בעיית חנייה בעיר? כי אין חנייה. אותו דבר, אין בעיית כרטיסים. כי אין כרטיסים. אבל הוא יכול לקבל קרוון. כן. בקיצור, אני מאוד מחוזר בחודשים האלה. זה 50% מהטלפונים שאני מקבל, זה איך להשיג כרטיסים לאירוויזיון. הוא עקבי. כן. גשר יהודי. חברים, חברים, הסאגה של גשר יהודי כנראה הולכת להיגמר, והגשר ייכנס לעבודה כפי שתוכנן מלכתחילה באותו אופן. לדעבוני נדחה תקופה של מספר חודשים, אבל בהשפעת בית המשפט הבינו במשרד התחבורה שאין ברירה וצריך לבצע אותו. נתנו להם ארכה לתת תשובה סופית דרך בית המשפט ב-21 לחודש, נכון? ל-21 בינואר, אבל אנחנו די מבינים שלקראת סוף ינואר יתחיל לעבוד במסגרת הזה, ואני מעריך שתוך מספר שבתות, מספר סופי שבוע, תיגמר הסאגה של גשר יהודית. כמובן, ינסו לבוא ולהגיד שפה זה היה מותנה באיזה חשמול של רכבת וכל מיני דברים כדי לחסוך בושת פנים יסר, אבל הגשר קום יקום. רבותיי, יש פה דבר מאוד מאוד חשוב. לפני הרבה שנים הקמנו, אישרנו בטאבה, בניין חדש בעיר. קראו לו מגדל ארלוזורוב, או מגדל הצעירים, על יד ההסתדרות, על יד גימנסיה הרצליה. יש כאלה שקראו לו מגדל הגימנסיה, וכן הלאה. במסגרת אישור המגדל הזה והזכויות, באו חברי מועצה ואמרו, מה תרוויח העיר באותה הזדמנות? ואז אמרנו את הדבר הבא, שחלק מהיטלי ההשבחה יוקצה, אם לא כולם, יוקצו לרכישת קרקעות ציבוריות נדרשות באזורים שבהם חסר קרקע ציבורית. והנה, לפני שבועיים, אני חושב שעוד לא היה טקס חנוכה, יש לנו פארק חדש בפלורנטין על אזור שהיה אזור לבנייה, אדמה שנקנתה משימוש ל... לא זוכר למה, ומה? תעסוקה. לתעסוקה, נקנתה קרקע של 5.5 דונם והפכה להיות פארק בשכונת פלורנטין, על יד רחוב אליפלט, מי שהולך ויראה איזה פארק יפה ישנו. זאת אומרת, יש תהליכים, דבר כזה כבר עשינו, אמנם במחירים מאוד, בגדלים קטנים, למשל חצי דונם בנווה צדק בזמנו קנינו. נכון, אלי? כן?
שהפכנו חצי דונם שהיה מיועד לבית, קנינו אותו והפכנו אותו לשטח ציבורי, גינה ציבורית. דבר כזה לא נעשה בשום רשות מקומית עד היום בישראל. זה תקדים? מה? לא משנה, זה לא דן, אני לא דן עכשיו בזה שהתנגדו או לא התנגדו. אני רוצה לבוא ולומר, חבר'ה, אל תעשו חשבונאות. מה שחשוב הוא, שהרבה החלטות שהחלטנו בעבר, וזה היה כבר לפני לדעתי 8 שנים לפחות, וזה תהליך ארוך, אבל בסופו של דבר, למי שדבק בעניין, הנה מתממש, והפארק עומד על תילו, וכולם יודעים עכשיו להשתמש בו. פעילות מינהל השירותים החברתיים. מינהל השירותים החברתיים שלנו, אפרופו להבין, לדעת ולראות. מי שהעירה על זה קודם. נחנכו שני מרכזים חשובים, מרכז מעיין שהוא מרכז רב תחומי לטיפול בטראומה מינית בשיתוף משרד העבודה והרווחה. הוא מציע טיפול פרטני לנשים וגברים מעל גיל 18, הניתן על ידי צוות אנשי מקצוע בעלי הכשרה וניסיון בטיפול באנשים המתמודדים עם השלכות של פגיעה מינית. במרכז לגיל הרך יד אליהו בטיפת החלב דוידקה, שנועד לספק שירות כולל למשפחות צעירות עם ילדים בגיל הרך, לידה עד 6, בדגש על מניעה, איתור מוקדם וטיפול, והוא מצטרף כמרכז כזה לארבעה מרכזים דומים השוכנים באזור כפר שלם, קריית שלום, יפו ג' ושכונת אלג'מי. כל הכבוד, בשעה טובה. נברך את תנועת הצופים, עלו למאה שנה. היה טקס גדול, הפכה להיות תנועת הנוער העירונית לפני למעלה מ-100 שנה. משתתפים בעיר 12,000 חניכים, 21 שבטים הפרוסים בכל רחבי העיר. ברכות לתנועת הצופים. אל ייקל בעיניכם העובדה שהעיר תל אביב יפו הוכתרה פעם רביעית כעיר קולטת העלייה הגדולה ביותר במדינת ישראל. במשך שנים תל אביב לא הייתה מאלה שקולטי עלייה, במקרה הטוב הייתה עיר שעשתה שירות לאומי. עולים היו מגיעים לעיר תל אביב יפו לתקופת זמן של מציאת פרנסה ודיור זול, אבל מי שהתבססו, עברו, בדרך כלל קנו דירות ועברו לאשדוד או נתניה. היום, על פי נתוני הסוכנות היהודית, 11% מכלל העולים לישראל בשנת 2018 נקלטו בתל אביב יפו, זאת שנה רביעית. אנחנו מתעסקים בזה באופן מאוד מאוד רציני, הרשות לקליטת העלייה. גם משיתוף עם כל מיני גורמים אחרים, נקלטו בעיר בעשור האחרון 25,000 עולים, והדבר הזה מעסיק אותנו, ואני מאוד שמח שאנחנו עושים את זה כמו שצריך. תמיד, אף פעם לא מספיק. התקבלנו לרשת ערים וקהילות ידידותיות גיל של ארגון הבריאות העולמי, אני רק מציין את זה, זה מאוד יפה. אוכלוסייה מבוגרת בעיר היא 15%. והנושא הוא נושא מרכזי שאנחנו מטפלים בו לאורך הרבה מאוד שנים. דילגת על המפנה של האתיופים? לא דילגתי, אני כבר דיווחתי על זה בפעם הקודמת. לא. הלאה. אז נחנך המבנה לאתיופים. ואני רוצה לברך את כולם. ברכת ט"ו בשבט שמח. בחג שיחול בשבוע הבא יתקיימו שלל אירועים קהילתיים בכל רחבי העיר, נטיות, סדנאות ויצירה. מזמין את כולכם לבוא להשתתף ולהכיר מכלי ראשון. תודה רבה. תודה רבה לראש העיר. אנחנו עוברים לסעיף 6. בחירת סגני ראש העיר וקבלת אישור המועצה להצלת סמכויות ראש העיר לסגניו. אני מבקש מגזבר העירייה. כפי שיש אישור, אגב, צורף לכם בחומר את אישור הגזבר. על איתנות כלכלית, אבל... ערב טוב. היום מובאים להצבעה שלושה סגניות וסגני ראש עירייה חדשים.
הגברת מיטל לאבי, הגברת אופירה יוחנן וולוק, ומר ראובן לדיאנסקי. וולק. וולק. אבל לדיאנסקי זה לדיאנסקי, נכון? לא השתנה. עכשיו, בהתאם לחוק, אני מודיע, א', במקרה הזה, המספר זה בשלושתם, עלות העסקה הכוללת, כולל גם הרכב והכל, לשלושתם 760 אלפי שח, כל אחד, לשנה. הופה, אבל חסכנו כבר כמה... אז בוא להמשיך. לא, חסכנו כמה חודשים שלא היה לנו. אבל ראש העירייה, אתה יכול להיות רגוע, זה נלקח בחשבון, זה בתקציב. ולא צפוי גרעון נקף כך. זה גם בבסיס התקציב ב-18, הרי עוד אין לנו תקציב מאושר, וגם זה ילקח בחשבון בתקציב שיושר בעזרת השם בקרוב לשנת 2019. ולעירייה יכולת כספית מלאה לעמוד בהתחייבות זו לטווח הנדרש. תודה רבה ובהצלחה לכולם. תודה רבה. אפשר? עוד לא מונו. אלא אם כן אתה רוצה להתנגד. חברים, נוכחות בהצבעה. היא עקבית. נגמרה הצבעה בשעה טובה, 27 הצביעו בעד, שני נמנעים. שעה טובה. סעיף 7. מכרז מספר 362/217, מתחם מכבי יפו. נוכחות בהצבעה. מוטי. שלושים בעד, אפס נגד. סעיף 8. בקשה לאישור ניהול מסע ומתן עם ספקים פוטנציאליים לאחר ביטול פרק ב' במכרז מסגרת פומבי מספר 241/2018 להספקת ציוד חשמל ואבזרי תאורת רחוב. להצביע. נוכחות בהצבעה. נו. נגמר, 29 בעד. פרוטוקול ועדת כספים מספר 1/18. נוכחות בהצבעה. על מה? על פרוטוקול ועדת כספים? בבקשה. יש לך 5 דקות. 5 דקות לכל אחד. כן. עד 5 דקות. כן. מי מדבר? שלי. אני רוצה בפרוטוקול להסתייג משתי נקודות. נקודה ראשונה, בעמוד 25 לפרוטוקול. תעריף לפעוטונים לשנת תשע"ח. אנחנו רואים שיש כאן העלאה של התעריף, ואני חושבת שאנחנו צריכים להתנגד לזה ולהחריג את הסעיף הזה.
העירייה מדברת שוב ושוב על הרפורמה שהיא רוצה לעשות בגיל הרך. אני חושבת שזו רפורמה נכונה. ואם אנחנו רוצים לעשות רפורמה בגיל הרך, לא יעלה על הדעת שיד אחד אנחנו עושים רפורמה ובאים לקראת ההורים הצעירים, וביד השנייה אנחנו מעלים את תעריפים לפעוטונים. ואני חושבת שכולנו יודעים שיוקר המחיה להורים הצעירים נובע בין היתר מעלויות החינוך, וברגע שאנחנו מייקרים את עלויות החינוך, וכאן מוצע להעלות את תעריף הפעוטונים, אני מפנה אתכם לעמוד 25 לפרוטוקול, אז אנחנו בעצם פוגעים באוכלוסייה שאנחנו באים להטיב איתה, ואני חושבת שהסעיף הזה חייב להיות מוחרג, והעלייה הזאת צריך להתנגד לה. מעבר לזה פרוצדורלית, אני רוצה להפנות אתכם לעניין, שבעצם מעמוד 174 ועד סוף הפרוטוקול, עד 241, אנחנו מתבקשים לאשר החלטות של ועדת השלושה. ועדת השלושה היא ועדה בעצם שמורכבת על ידי מנכ״ל העירייה. מה ההסתגות השנייה? לא שמעתי. ההסתגות הראשונה הייתה בעמוד... סעיף 3, תעריפים על הפעוטונים. על התעריפים הפעוטונים. והשנייה? השנייה, אני רוצה פשוט להעלות הסתייגות שאנחנו מתבקשים לאשר כאן החלטות של ועדת השלושה. ועדת השלושה היא ועדה שמורכבת מגזבר העירייה, היועץ המשפטי והמנכ״ל בתקופת בחירות. היא אמורה בעצם בתפקיד שלה בתקופת בחירות ולאפשר את ההתנהלות הסדירה והתקינה של העירייה, וככה טוב. אלא מאי, הבחירות היו ב-30 באוקטובר, ואני מסתכלת ואני רואה שוועדת השלושה מתכנסת בנובמבר ומתכנסת בדצמבר, זאת אומרת היא מתכנסת גם אחרי תקופת הבחירות. 30 יום אחרי תקופת הבחירות, 60 יום אחרי תקופת הבחירות, וזה בעיניי הליך לא תקין. ולמה? כי לא משנה אם מצליחים או לא מצליחים להרכיב קואליציה. ההחלטות של ועדת כספים הן החלטות של נבחרי ציבור. אנחנו כאן בחדר הם אלה שצריכים לאשר, או מי שאנחנו בוחרים לוועדת כספים, הם אלה שצריכים לאשר את הדברים האלה. ועדת השלושה לא יכולה להחליף שיקול דעת של נבחרי ציבור. זה שיש או אין קואליציה, זה לא בענייננו. זה שפעם ראשונה התכנסה ועדת כספים ב-30 בדצמבר, היינו 60 יום אחרי הבחירות, זה מנהל לא תקין מבחינתי. לא יכול להיות שבמשך נובמבר לא הייתה ישיבה מן המניין. אנחנו בעצם היום נמצאים ב-14 בינואר, זאת הישיבה מן המניין הראשונה שיש אחרי הבחירות. הייתה ישיבה שלא מן המניין, הייתה הישיבה הראשונה הקודמת, הייתה ישיבת מועצה שלא מן המניין. אפשר היה וצריך היה לקיים ישיבה, לבחור ועדת כספים קודם לכן, אפשר היה וצריך היה שוועדת כספים תתכנס לפני כן, ולא יכול להיות שיפקיעו את שיקול הדעת מחברי המועצה במשך 60 ימים. אני מבינה את תקופת הבחירות, אני לא מבינה חודשיים אחרי תקופת הבחירות, ולכן אני מסתייגת מעמוד 174 ואילך. תודה רבה. אתה רוצה שאני אשיב? כן. התשובה... בבקשה. מה למה ששלי העלתה זה שוועדת השלושה מתכנסת גם למקרים דחופים ביותר, או שמדובר בכספים שמגיעים מהמדינה לקראת סוף שנה, ואם הם, אם הם לא יאושרו, אם לא יהיה אישור שלהם, אז הם לא, אז פשוט הם ילכו לאיבוד. אז רק לאותם מקרים. אבל זה התשובה. וזה מובה, וזה מובה, וזה מובה לאחר מכן למועצה. טוב. אבל זה, שלי, אבל זאת התשובה. בבקשה. שאלת תשובה, קיבלת. אני יודע, זה מאוד פופולרי בכל מקום שאנחנו, בעיקר שאנחנו אופוזיציה, זה נורא קל לבוא ולבוא להגיד, העלו תעריפים אז אסור לעלות. בכלל, הרי אסור לעלות תעריפים. אני עוד לא ראיתי חברי מועצה שעולים כאן ואומרים, יש לי הצעה איך להגדיל את הכנסות העירייה. אני מצפה, סליחה, אני מצפה שזה יקרה, ועד היום לא קרה. עד היום לא קרה. עד היום לא קרה, שלי. עד היום לא קרה. תשמרי משהו מועצה הבאה. ואני במועצה די הרבה זמן. די הרבה זמן. 20 שנה אני פה, ומתכוון עוד להיות. ולכן, קל מאוד לבוא. אבל כאן מדובר במועדוניות, במועדונית, בגנים או פעוטונים מסובסדים, שאין עלות שכר דירה, של עיריית תל אביב יפו, ובגלל... עליית שכר דירה והוצאות כאלה ואחרות, מעדכנים, אחרי שלא הותקן לאורך שנתיים, מעדכנים את התעריף. זה הכל. יש עדיין התייחסות לנושא, ועדיין הפרונוליטים האלה מסובסדים, על רקע הסיפור של כניסה לנושא של הגיל הרך. זה נושא כוללני. מדובר פה, בסך הכל, כמדומה לי, על שניים, שלושה פעוטונים בלבד. ולכן, מה?
שני פרוטונים בבבלי. בלי קריאות ביניים. והדבר השני, והשני לגבי ועדת השלושה, אני מבין שגערת בנו, אנחנו מקבלים את הגערה, בעוד 5 שנים נשתדל להקים את ועדת הכספים קצת מוקדם יותר ולעשות מועצה מן המניין קצת יותר מוקדם. אבל היות ולא עשינו, גם טרחנו והבאנו את החלטות ועדת השלושה לוועדת הכספים לאשר אותה. וועדת הכספים אישרה את החלטות, את החלטות ועדת השלושה. ולכן אנחנו נספוג את הערתך ועדיין נצביע עבור... טוב. בעוד 5 שנים אני מבטיח לך לממש את הערתך הזאת. בסדר? טוב. אני מבטיח לך. עוד מישהו? זהו. אנחנו רוצים להצביע על ההסתייגויות. אנחנו מתחילים עם ההסתייגות על סעיף 3, תעריף לפרוטונים. מי בעד ההסתייגות? נוכחות בהצבעה. לא הצבענו. סליחה, לא ראיתי. מי בעד ההסתייגות? נוכחות בהצבעה. לא נותן לי לעשות נוכחות בהצבעה. אוקיי, עשיתי. הוא איננו. יור הקואליציה שלנו. יור הקואליציה. גל, יור הקואליציה שלנו, כן. למה זה לא... ההסתייגות לא התקבלה, 20 נגד, 9 בעד. אנחנו עוברים לסעיף הבא, הסתייגות לעניין החלטת ועדת השלושה. נוכחות בהצבעה. אין יותר ועדת שלושה, נכון? זה היה. בעוד 5 שנים יהיה עוד פעם. כן. יור הקואליציה. ההסתייגות נדחתה, 20 נגד, 9 בעד. עוברים לסעיף 10. סליחה, עכשיו הצבעה על פרוטוקול ועדת כספים. לא, עכשיו על כל פרוטוקול ועדת כספים. דנו רק בהסתייגויות. נוכחות בהצבעה. בעד. למה זה לא נותן לי? כן. לא, היום כבר הסתייגויות מאחורינו. כן. פה 1-24 בעד. נושא הבא, פרוטוקול התקבל. מינוי מנהל ארנונה. העברת תפקיד. חילופי תפקידים. סגן הגזבר, לא? נוכחות בהצבעה. אמרנו את ההצבעה. איזה נושא? סיימנו. סיימנו. מינוי מנהל ארנונה, סיימנו את ההצבעה. להוריד מסדר היום.
מה זה בקשות? נו, מה קורה כאן עם ההצבעה? 26 בעד, אחד נמנע. טוב, זה עבר. אסף, לא יודע, בקשות של מי זה? בחירות, חברי נושא הבא, בחירות ועדת עירוניות. יש לנו כמה תיקונים בוועדה לפלורליזם. אנחנו מורידים את נציג שס. ועדה לרישוי עסקים, אנחנו מוסיפים את דורון לוי משס ולהוסיף את סיעת יפה. להוריד מסדר היום את ועדת תחבורה וחנייה, זה יעלה לוועדה למועצה הבאה. להוריד מסדר היום גם את הוועדה לקידום הנוער. חברים, אנחנו מצביעים על נוכחות בהצבעה. ככה התבקש, אנחנו נעלה את זה בישיבה הבאה. זה בתוכו, הם רגילים להצביע נגד. חברים, נוכחות בהצבעה. זה רפואי בפנים. לא יודע, אבל כבר כתוב לכם שם. משלית מאור. מאור. יש את התיקונים? כן, הכל התיקונים בפנים? אחד אחד. עכשיו אנחנו נדון, רגע, שנייה, אבל זה כבר הצביע לנו. הנה, עכשיו אני אדע את כל הדברים האלה. לא, זה כבר בתוך החומר. זה לא בתוך החומר, רוצים שאני אצביע על זה עכשיו. כן, אני יודעת, אבל אז תוסיף גם את זה. של הקשת במקום מוריה בוועדת תכנון ובנייה. איפה מוריה? כאן. לא, זה כבר היה במועצה. אבל לא, זה עכשיו הוא רוצה. זה עכשיו. אוקיי. במסגרת ההצבעות. טוב, הלאה. מנויים ושינויים בוועדת המשנה לתכנון ובניין. איך אני יודע עכשיו מי לא? כן, אנחנו עכשיו אנחנו מצביעים בכובע של מליאת הוועדה. אני אגיד לכם מי רשאי להצביע עכשיו. אוקיי? אתם מקשיבים לי? יותר קל להגיד מי לא יכול. אוקיי. אלה לא רשאים להצביע? אוקיי, מי שלא יכול להצביע, יותר קל להגיד מי לא יכול להצביע בהצבעה הבאה, זה נתן וולך, מסלאוי, עבד, אריאל חן, שלי דביר, חיים גורן, אברהם פורז, איתי פינקס ואמיר בדרן. אתם לא רשאים להצביע, לא עשיתם הסדר ניגוד עניינים. אוקיי? בסדר? כן, כן, לא יכולה. הגיש, אבל עוד אין לי, שלחתי לה פרטים נוספים. אוקיי, כל היתר, חבריה, כל היתר אנחנו מצביעים. זה חולק, אתם רואים את זה? או אני צריך להקריא להם את זה? רגע, אני לגבי הוועדות העירוניות, כבר, מה? זה כבר הצבענו על זה. זה הייתה של ועדות העירוניות, אז זה עמוד על זה. אז אנחנו עכשיו על זה. אנחנו, אבל למה זה לא עולה? לא, גלילה, הנושא, למה? מינויים ושינויים בוועדת המשנה לתכנון ובנייה, זה זה?
אוקיי. אנחנו עכשיו דני, עכשיו אנחנו מצביעים על מינויים ושינויים בוועדת המשנה לתכנון ובניין בכובע של מליאת הבעיה, לנה הצביע. נוכחות בהצבעה. צריך להקריא. אני אחר כך נראה מי הצביע שלו. לא, זה פה אחד נראה לי. אוקיי? אז נצביע נגד כה וכה. לא, זה מופיע בפה, זה בסדר היום. לא יודע מה עכשיו, אני לא מעניין אותי. איפה הפתק? אין לי את הפתק הזה. שולה קשת. תחליף את מוריה כממלאת מקום של אסף הראל בוועדת המשנה. טוב, תוספת ששולה קשת מחליפה את מוריה כממלאת מקום של אסף הראל בוועדה. זה במסגר. כן. מעבר לזה לא השתנה כלום. עכשיו את יכולה להצביע, שולה. למה זה? כן. מה קורה? זהו. האמת היא זה פה אחד. פה אחד. נאומים מהמקום, יש למישהו? באמת? רגע. רגע, לא, אנחנו בנאומים המקום. אבל רגע, קודם, אבל לא, אני רוצה לתת לשלי. כל מי שהצביע נגדי, אני זוכר עכשיו. מתחשבן, כל מי שהצביע נגדי. כן. לא, לא. לאט לאט. אז אני אעשה את זה בדקה. אני רוצה להתייחס למשהו מאוד נקודתי ועכשיו בסוגיית הארנונה. במסגרת הטיפול באוכלוסיית הקשישים שמגיעה להם הנחה בארנונה על פי הכנסות, הובא לידיעתי שאזרחים רבים שפוקדים את בניין העירייה, את מרכז השירות, מבקשים לעדכן את ההנחה בארנונה לשנת הכספים הנוכחית 2019, נתקלים בתשובה לא ברורה, שבעצם אומרים, הם רוצים לשלם את ההנחה השנתית עד סוף ינואר, אבל אומרים להם שאת ההנחות הפרטניות שלהם אפשר לבדוק רק בסוף פברואר במרץ. ובעצם אנחנו יוצר פה מצב שהוא לא תקין. כי אומרים להם שהם לא יכולים לעדכן החודש הזה את ההנחות. ומכאן השאלה שלי, מה קורה לגבי אוכלוסייה מבוגרת? אוקיי, אני רוצה... זה נאום, זה לא שאלה תשובה. לא, אז... נאום. סבא, אז אין שאלה. אמירה. אז האמירה שלי זה שאנחנו חייבים, ואני חושבת שאנחנו יכולים לבדוק את זה, ולתת תשובות לאותן אוכלוסיות מבוגרות שמתקיימת מקצבת זקנה או שערים, שאין להם הכנסה נוספת, הם בטווח גילאים של בין 62 ל-90, הם צריכים שיעניקו להם את ההנחה, הם רוצים לשלם את הארנונה מראש, לקבל את ההנחה השנתית, אבל העירייה לא מאפשרת להם בעצם פיזית לקבל את ההנחה השנתית, בגלל העיכוב בעדכון של ההנחה. אני לא רוצה שבמרץ יטילו להם את הריביות ואת ההצמדות של איחור בתשלום. זה אותם קשישים, קיימת להם הנחת גמלאי של 25% ו-80% ומגיע להם את ההנחה הזאת על פי מבחני הכנסות, אבל ההנחיה היא שמבחני הכנסות ייבדקו להם רק במרץ. תודה רבה. מי עוד רצה? אין תשובה, זה נאום, אמרה. אחר כך זה ייבדק. לא צריך מיקרופון. אני רוצה להעיר את תשומת לבכם. שולה, דקה. לגבי המינוי חברים לוועדות, אני פשוט פספסתי, מתנצלת, אני חדשה כאן, אבל שמתי לב, אני רוצה להעלות תשומת לבכם לוועדה למיגור אלימות, שאין בה אפילו חבר או חברת אופוזיציה אחת, ועל פי חוק מחויבות הוועדות להיות בהם נציגות, גם לחברי אופוזיציה, אז אני... מבקשת לתקן את זה, וגם בוועדה לחינוך יש רק חבר אופוזיציה אחת נכון להיום, כשהיום שליש מהמועצה הם חברי אופוזיציה, וזה צריך להיות, אם אנחנו מדברים על דמוקרטיה, בהתאם ליחסיות של חברי אופוזיציה.
תודה רבה. חברים, רגע, אסף, שנייה. יש הגבלה לסיעה. בקצרה, אני רוצה לצטט פה משהו יפה שרון, או אני לא יודע, אם אתה כתבת או כתבו לך פה מהספר של עיריית תל אביב על הארכיטקטורה של עצמאות, ספר נורא יפה שהטכניון הוציא, וכתוב פה, הקמת מדינת ישראל ובעקבותיה התמקמות סמלי השלטון והריבונות של המדינה בתל אביב, יצרו שכבה עירונית חדשה גדלה ומתרחבת, הכוללת מוסדות הנהגה, ממשל וביטחון. רבים מהבניינים האלה נבנו בסגנון האדריכלי של המודרניזם המאוחר, הידוע כברוטליזם או בטון חשוף. וכתוב פה מאוד יפה על החשיבות של הבנייה הזאת. בעמוד 270 אנחנו רואים את בניין בזק, בניין יפהפה. עכשיו אני יודע בגדול שאיחרנו את הרכבת, זה לצערנו בזק מכרה את הנכסים שלה, אני יודע שהעירייה ניסתה לעצור את זה, בזק, דיברתי על זה פעם, עשתה באמת מכרה בנזיד... רגע, רגע, תנו לו לסיים, אסף. בסדר, דיברתי גם עם, דיברתי, אני חושב, נעשתה, ממה שדיברתי על זה עם אלי, אני יודע שנעשתה פנייה בזמנו, בזק... אני חושב, סרבו למהלך, ואני יודע גם שוועדת השימור יודע כבולות, בגלל שיש תביעות של יותר ממיליארד, 2 מיליארד שקל, נגד העירייה על שימור, ולכן גם ועדת השימור לא יכולה להושיע. ואני יודע שזה קרקע פרטית, ונחתן כבר יותר הריסה, כך שאני יודע שאין בעצם מה לעשות ולמי לפנות, אבל בכל זאת, ואני חלוק על, על, על מהנדס העיר שחושב שאפשר להרוס, אבל אני מרגיש כן צורך וכן חובה, אני לא יודע מה אפשר לעשות, אני מקווה שתימצא הדרך. אני חושב ששטח חום ובניין כל כך גדול עם ייעוד ציבורי בלב שכונה שמשוות לשטחים חומים, אני מקווה שימצא הפתרון היצירתי להשאיר אותו בידי העירייה או בידי הציבור. חברים, תודה רבה. ציפי, תגיד שהגבלה לסיעה, אבל קדימה. כן. רגע, לא שומעים אותך. בתחילת הישיבה אני פניתי פה לראש אגף נכסים לאלי לוי בשביל לקבל באמת תשובה איפה הדברים האלה עומדים, בתוך הנחה שאולי אפשר למנוע את הפיצוץ הזה ולמצוא דרך לשמר את הבניין. אני חושבת שזה חשוב להגיע לאיזשהו הסדר עם היזם. חברים, תודה רבה. חברים, אני נועל את הישיבה. ערב טוב.